סקוט גלווי אמר את המשפט הזה. פייסבוק היא הדבר הכי מוצלח שנוצר בידי בני אדם בהיסטוריה של האנושות. טוב, כמובן שהוא לא השווה את זה לתרופה נגד הסרטן או משהו כזה, אבל הוא התכוון שפייסבוק זה בעצם הדבר שהכי הצליח בקרב מקסימום בני אדם. יש מקסימום אנשים שהם צרכני פייסבוק כיוזרים פעילים. נכון, יש יותר אוהדי כדורגל. המונדיאל האחרון הוכיח שהיו 3 מיליארד צופים בטלוויזיה, אבל הם אנשים פסיביים, אנשים שצפו בטלוויזיה. פייסבוק, היוזרים הם אנשים פעילים. מה זה אומר אנשים פעילים? אנשים שמעלים דברים לפייסבוק, מגיבים, עושים לייקים, משתפים דברים של אחרים. אם פייסבוק זה דבר כל כך מוצלח, כמו שאר הרשתות החברתיות, גם אינסטגרם, טוויטר, אמנם בפרופורציות אחרות, אבל עדיין הן פלטפורמות מאוד מאוד מוצלחות. אוקיי. הם בעצם פתחו במה להרבה מאוד אנשים להעביר את המסר שלהם. כי אם יש למעלה מ2 מיליארד אנשים בפייסבוק, ואני מצליח להעביר את התוכן שלי בצורה ראויה, אז יש פוטנציאל שהרבה מאוד אנשים יראו את המסר שלי. אבל כמו שקל מאוד להעביר מסר, בגלל שאין מי שיצנזר לנו את המסר. אין לנו עורכים. זה לא כמו שהיה פעם עורכי מוזיקה או עורכי עיתונות שהיו מחליטים אם התוכן שלנו ראוי או לא. כאן הציבור קובע. אם התוכן שלנו הוא ראוי ביניהם, הם מגיבים אליו, הם משתפים אותו וכו'. אם הוא לא ראוי, הם פשוט מדלגים עליו. נכון, אז מצד אחד יותר קל לנו להעביר את המסר, אבל מצד שני קשה לנו למשוך את תשומת הלב. למה קשה לנו למשוך את תשומת הלב? בגלל שבזמן שאנחנו מעבירים ומעלים המון תוכן, גם אנשים אחרים מעלים תוכן. באותו רגע שאנחנו מעלים איזשהו פוסט לפייסבוק או תמונה לאינסטגרם או מצייצים משהו בטוויטר, גם עשרות מיליונים אנשים אחרים מבצעים את אותה פעולה. לכן, בשביל שאנחנו נמשוך את תשומת לב, התוכן שלנו הוא צריך להיות ראוי. למה המדיה החברתית מצליחה כל כך? מה גרם לכל כך הרבה אנשים, מיליארדי אנשים בכל העולם, אנשים שלפעמים המכנים המשותפים שלהם הם מאוד מאוד לא ברורים אחד עם השני, אבל כולם בסופו של דבר נמצאים ברשתות החברתיות. למה זה קורה? זה קורה בגלל השיטה של פייסבוק. מה השיטה של פייסבוק? בואו ננסה להבין את המניעים של פייסבוק ורשתות החברתיות בכלל, וננסה להבין מתוך זה למה זה כל כך הצליח. מה בעצם המודל העסקי של פייסבוק? ממה פייסבוק מרוויחה? פייסבוק מרוויחה ממודעות, ממיליוני עסקים קטנים ובינוניים שמחליטים לפרסם בפייסבוק. משלמים לפייסבוק כדי שפייסבוק יחשוף את המודעות שלהם בפני קהל שהוא רלוונטי. אוקיי, זה בעצם המודל העסקי של פייסבוק. פייסבוק לא מרוויחה משום דבר אחר. אין לה נדל"ן ואין לה מכוניות להשכרה ואין לה בתי מלון. כל המודל של פייסבוק זה להציג בפני היוזרים מודעות ולקבל כסף מהמפרסמים. בשביל שזה יקרה, פייסבוק צריכה הרבה מאוד עיניים. היא צריכה עיניים שיצפו במודעות. היא צריכה שיהיו הרבה מאוד עיניים והרבה מאוד זמן. מה המשמעות? לא מספיק לה שאריה והחברים שלו ייכנסו לפייסבוק ויהיו שם 2-3 דקות, אלא פייסבוק צריכה שאריה והחברים שלו יהיו הרבה זמן בפייסבוק. כי ככל שנהיה יותר הרבה זמן, פייסבוק יוכלו לחשוף בפנינו יותר ויותר מודעות. אז לכן המשימה של פייסבוק זה להשאיר אותי הרבה זמן בתוך פייסבוק, אותי ואת החברים שלי. עכשיו, בשביל להבין את המודל העסקי של פייסבוק, אנחנו צריכים לזכור את הדברים הבאים. פייסבוק מקבלת תשלום מהמפרסם. המפרסם זה יכול להיות קוקה קולה, שזה עסק ענק, אבל זה יכול להיות גם פיצריה קטנה שנמצאת בקירת היובל בירושלים. גם קוקה קולה וגם אותה פיצריה, יש להם עניין שהתכנים שלהם ייחשפו ל-X אנשים, כל אחד לפי הצרכים שלו, ובהתאם לכך הם משלמים לפייסבוק. פייסבוק נותנת בתמורה את העיניים שלנו. אנחנו היוזרים, אוקיי? אנחנו אלה שגולשים בפייסבוק, היא מבטיחה למפרסמים שהם יקבלו את העיניים שלנו. זה אומר שאנחנו נצפה במודעות שלהם. מה המסקנה שמתבקשת? שאנחנו המוצר שפייסבוק מוכרת למפרסם.
אנחנו לא הלקוחות, אנחנו היוזרים, אנחנו לא הלקוחות של פייסבוק. פייסבוק לא מתפרנסת מאיתנו, היא לא גובה מאיתנו כסף, היא לא גובה מאנשים כסף בשביל שיעלו את התכנים שלהם, היוזרים הפרטיים, מבעלי הפרופיל האישי. היא אומרת, אתה יכול להעלות איזה תוכן שאתה רוצה, אתה יכול להיות כמה זמן שאתה רוצה בפייסבוק, אנחנו לא גובים ממך אגורה. לכן אתה לא הלקוח שלנו, אתה המוצר שאנחנו מוכרים אותו למי שבאמת הלקוח שלנו. והלקוח שלנו זה בעצם המפרסמים עצמם, בעלי עסקים וכו'. עכשיו, אם זה נכון, אם הגענו למסקנה שאנחנו היוזרים, אנחנו הם המוצר שפייסבוק מוכרת אותנו, אז עכשיו לפייסבוק יש שתי משימות. אחד, קודם כל, להחזיק אותנו הרבה זמן מול המסך. שאנחנו נוכל להיות הרבה זמן ולהיחשף לעוד ועוד מודעות. כי אם המודל של פייסבוק הוא מודל לפי חשיפה, לפי צפיות, פייסבוק מקבלת כסף על סמך מספר העיניים שראו את המודעות, אז יש להם עניין שאנחנו נהיה הרבה זמן מול המסך. והדבר השני, המשימה השנייה של פייסבוק, היא להבטיח שאנחנו היוזרים, בעלי הפרופיל האישי, אנחנו נהיה מוצר איכותי למפרסמים. כי אם אנחנו המוצר, אנחנו צריכים להיות מוצר איכותי. מה המשמעות של מוצר איכותי? המשמעות הוא שלא מספיק שאנחנו רק נצפה במודעות, אלא שבסופו של דבר אנחנו נהפוך להיות גם לקוחות פוטנציאליים. אז לכן לפייסבוק חשוב מאוד שאנחנו נהיה במקום הזה. איך פייסבוק מחזיקה אותנו מול המסך? אז כמובן שיש את האלגוריתמים, זה הביטוי המאוד מאוד מפורסם, מה זה האלגוריתמים של פייסבוק. אז האלגוריתמים מורכב מסוג של נוסחאות מתמטיות שאנחנו לא ניכנס לפה, שהמטרה שלהם בסופו של דבר זה להחזיק אותנו מול המסך. ואיך פייסבוק מחזיקה אותנו במסך? בזה שהיא תהפוך לנו את המסך יותר מעניין. היא תיצור לנו את הפיד למשהו שהוא יותר מעניין עבורנו, שאנחנו נרצה להיות שם. כי אם אנחנו נחשף לתכנים שהם לא מעניינים, אם אני אכנס לפייסבוק ואני אראה שהתכנים שם לא מעניינים, אז אני אעזוב, אני אחפש פלטפורמה אחרת, אני אגלוש ברשת חברתית אחרת, או שבכלל אני אעבור לוויינט או לוואלה, אני אסתכל שם, אני אחפש שם תכנים. אז פייסבוק יש לה עניין מאוד מאוד חשוב להם שאני אכנס לפייסבוק ואני אחשף לתוכן שמבחינתי הוא מעניין. מה זה תכנים מעניינים? קודם כל תכנים של החברים שלי, אבל לא כל החברים שלי. כי אם אתם רואים כאן בשקף הזה, אז לי יש למעלה מ-2,700 חברים. אבל ברור לפייסבוק שמתוך ה-2,700 חברים שיש לי, לא עם כולם יש לי אינטראקציה. יש לי אינטראקציה עם מספר מועט, יכול להיות 20, יכול להיות 30, יכול להיות גם 100. אבל זה האינטראקציה. אז לכן פייסבוק אומרת, אני ינהל איתך את היחסים בתוך פייסבוק, מול האנשים שיש לך הכי הרבה אינגייג'מנט. זאת אומרת, שאתה עושה להם לייקים, מגיב, משתף את התכנים שלהם, והם לחילופין עושים את זה גם לתכנים שלך. זאת אומרת, הוא מצליח למפות מתוך ה-2,768, את אותם אנשים שיש לי איתם את המקסימום אינגייג'מנט, ואיתם או את התוכן שלהם הוא מרבה לחשוף אליי. זאת אומרת, בפירוש הוא מתעדף את הפוסטים שזוכים ליותר, מה שאנחנו קוראים ריאקשן, מאשר פוסטים של מישהו אחר. אתם יכולים לזהות את זה בעצמכם, אם יש לכם מאות חברים או אלפי חברים בפייסבוק, אז אתם לא רואים את התכנים של כולם על הפיד. אתם רואים רק את התכנים של ספציפיים. לפי היכולת של פייסבוק לנתח עם מי יש לכם את הכי הרבה אינטראקציה. איך עוד שיטה שפייסבוק שומר אותנו מול המסך? על ידי הנוטיפיקיישנס, על ידי ההתראות. פייסבוק שולח לנו כל הזמן התראות, בעיקר לטלפון, כי כמובן שרוב הגלישות, למעלה מ-90% מהגלישות בפייסבוק נעשות על ידי הטלפון, אז היא שולחת לנו נוטיפיקיישן של התראות שעשויות לעניין אותנו. פייסבוק מניחה על סמך פעילות שעשינו בתוך פייסבוק, שאלה ההתראות שיותר יעניינו אותנו, וכל התראה כזאת אמורה להחזיר אותי חזרה לפייסבוק. אם אני נמצא עכשיו בטלפון ואני עובר על האימיילים שלי, ופתאום קופצת לי התראה שנניח פה לילך סנג'רו הוסיפה לסיפור שלה, ונניח לילך היא חברה טובה שלי, אז פייסבוק יוצאים מנקודת הנחה שעכשיו אני אעזוב את המייל ואני אלך לראות את אותו סטורי שלילך העלתה, או רעות שהעלתה לאחת הקבוצות שאני חבר שלה. זה בעצם התחושה.
פייסבוק מחזיקה אותנו על ידי ההתראות, כדי שאנחנו לא נפחד ממה שנקרא פומו. פומו זה fear of missing out, שבעצם מתקיימת המסיבה בלעדינו. על ידי ההתראות היא אומרת, חבר'ה, אל תפספסו את זה. קורה פה משהו עכשיו שאסור לכם לפספס אותו. קורה פה עכשיו משהו מגניב, אתם חייבים להיות שם. אז לכן אנשים אומרים, וואלה, אם עכשיו קורה דבר כזה וכזה, אז אני אעזוב את מה שאני מתעסק איתו עכשיו, ואני אחזור לעשות, או אני אחזור להיכנס לתוך הפייסבוק, כדי לא לפספס את מה שראיתי פה. עכשיו, הבסיס הוא זה שאנחנו מתוגמלים. אנחנו מתוגמלים על ידי מערכת הלייקים, או מערכת הרגשונים, מה שקוראים לזה עכשיו, מתוך מקום לזה שאנחנו, כמו המשפט של שלמה ארצי, כי הביקוש לאהבה לא מסתיים אף פעם, אנחנו רוצים שאנשים יאהבו אותנו, ופייסבוק יודעת את זה, שאנחנו רוצים שאנשים יאהבו אותם, ואז היא יצרה את השיח הזה, או כל השיח הזה של הרשתות החברתיות, של כמה לייקים תמונה הזאת קיבלה, כמה לייקים הפוסט הזה קיבל, כמה לייקים באופן כללי, ופייסבוק דואגת להזכיר לי את זה. כמו שאתם רואים, אחת לכמה זמן, אני מקבל איזשהו חלונית נפתחת בפניי, וכתוב, ארי, הפוסטים שלך קיבלו X פעמים לייקים מהחברים שלך, אלה 440,000 פעמים שגרמת למישהו מכם. אומרת, היא בפירוש הופכת את הלייקים לאמצעי התגמול. זה בעצם אמצעי תגמול מדיד, כי אנחנו לא יכולים למדוד אהבה, נכון? אבל אנחנו יכולים להפוך את זה למשהו מדיד, שאז אנחנו אומרים, אוקיי, אם קיבלתי X פעמים לייקים, כנראה שאני באמת שווה את זה. עכשיו, ראינו את הצד אחד, את המשימה הראשונה של פייסבוק, שהיא רוצה לשמור אותנו, אוקיי, כמה שיותר מול המסך. אבל המשימה השנייה של פייסבוק היא להפוך אותנו למוצר איכותי. מה זה אומר מוצר איכותי? זה אומר שהיא רוצה שאנחנו, הצופים של המודעות, נהיה תמיד הצופים הרלוונטיים למודעה. זה אומר שאם אנחנו רואים איזושהי מודעה מסוימת, הסיכוי שאנחנו נבצע איזושהי פעולה לטובת המפרסם הוא סיכוי גבוה. לכן זה משהו שמבחינת פייסבוק מאוד מאוד חשוב. כדי שזה יקרה, פייסבוק אוספת עלינו מידע. היא אוספת המון מידע. כל הזמן היא יודעת יותר ויותר. כל פעולה שאנחנו מבצעים, פייסבוק יודעת. אפשר לדמות את זה, שנניח שברגע שפתחנו את הפרופיל שלנו בפייסבוק, פייסבוק הוציאה קלסר ריק ושם אותו על המדף. וכל יום שעשינו איזושהי פעולה, או כל פעם שעשינו איזושהי פעולה שהיא רלוונטית לפייסבוק, אם זה פעולה בתוך פייסבוק או פעולה מחוץ לפייסבוק, פייסבוק לוקחת דף ושמה אותו בתוך הקלסר. זאת אומרת, היא אספה עלינו עוד מידע ועוד מידע ועוד מידע, אז לכן היא יודעת עלינו עוד ועוד. עכשיו, יש מידע שאנחנו מספקים ביוזמתנו. למשל, שעשינו לייקים לדפים מסוימים, למשל, עשינו צ'ק אין במקומות מסוימים, זה אנחנו יזמנו את המידע. למשל, מידע שהכנסנו, שבנינו את הפרופיל האישי שלנו. איפה אנחנו גרים, האם אנחנו נשואים או רווקים, כמה ילדים יש לנו, בני כמה אנחנו. זה מידע שאנחנו מספקים לפייסבוק, אוקיי? ויש מידע שפייסבוק יודעת לאסוף גם בלי קשר למידע שאנחנו מספקים לה. וככל שהיא אוספת יותר ויותר מידע, היא בונה את סוג בן אדם, סוג הלקוח, שאחרי זה היא יכולה להציג אותו למפרסמים. למשל, כמובן מידע גיאוגרפי, אני יכול לדעת אם יש לי עסק פיזי שנמצא ברחוב מסוים, במקום מסוים, ואני רוצה רק להגיע לאנשים שגרים או נמצאים. לפעמים זה גרים ולפעמים זה נמצאים באותו סביבה של המקום הזה, אז על סביבת העסק, אז אני יכול לפנות אליהם. אתן לכם דוגמה לעוד שיטה. נניח, עכשיו מאוד פופולרי, לפני שאנחנו קונים מכוניות חדשות, ללכת ולעשות נסיעת מבחן. אז אני נניח מחליט ללכת לעשות נסיעת מבחן בטויוטה, אוקיי? כמובן שברגע שאני הגעתי לטויוטה ונכנסתי לתוך האוטו, אז אותו איש מכירות בטויוטה אומר לי, אוקיי, אבל תשאיר בבקשה את מספר הטלפון שלך. אז אני משאיר את מספר הטלפון. ואחרי שאני יוצא מנסיעת המבחן, אותו איש מכירות, אותו איש מדיה של טויוטה, יכול להזין את מספר הטלפון שלי לתוך פייסבוק,
ולהציג לי מודעה ספציפית, אוקיי? הוא יכול להגיד, נהנית לנסוע בטויוטה ההיברידית החדשה שלנו? אם עכשיו ניתן לך 5% הנחה, זה יעזור לך לקבל החלטה לקנות אותה, או כל מיני פיתוי אחר. זאת אומרת, הוא יכול להגיע אליי ספציפית, אוקיי? רק בגלל זה שביצעתי איזושהי פעולה, וזה שהשארתי את מספר הטלפון שלי, ולהציע לי משהו שהוא מוכוון בדיוק אליי, כי אם עשיתי נסיעת מבחן, אם באתי והתאמצתי והגעתי עד לטויוטה בשביל לעשות נסיעת מבחן, זאת אומרת שהיה לי איזשהו עניין לקנות במכונית. יכול להיות שאני אחליט שלא אחר כך, יכול להיות שאני אעשה במכונית אחרת, אבל הסיכוי גבוה שאני ארצה לקנות הוא קיים. אז אותה חברה לא תרצה לפספס אותי, לכן היא תציע לי דרך מודעת פייסבוק לקנות ואולי לתת לי איזשהו טריגר נוסף, כמו הנחה או כמו איזשהו מבצע תשלומים או איזשהו גאדג'ט שהם ייתנו לי יחד עם האוטו, אז לכן זה אפשרות שקיימת. קניתי אייפון חדש, אם יצא אייפון ממש הרגע חדש ואני החלטתי לקנות אותו, פייסבוק מזהה שאני סוג של אדם שקונה גאדג'טים מהר, זאת אומרת איך שהם יצאו. זאת אומרת, יש לי נטייה לחדשנות, יש לי נטייה לסקרנות של דברים שמעניינים אותי בתחום הזה. לכן היא מאפיינת אותי. היא מאפיינת אותי כבן אדם, כפוטנציאל שמסוגל לקנות או מעוניין לקנות גאדג'טים חדשים. האם אני מטייל בעולם? אם אני מטייל בעולם, פייסבוק יודעת, הלוא בכל טלפון יש לנו GPS ופייסבוק יודעת איפה אני. אז אם פייסבוק מזהה שבשנים האחרונות נסעתי X פעמים ל-X מדינות בעולם, היא יכולה להכניס אותי תחת קבוצה של אנשים שאוהבים לטייל, או אנשים שמרבים לטייל, גם אם זה נסיעות עסקיות או גם נסיעות פרטיות, אבל עדיין כבן אדם שנוסע הרבה בעולם, אז היא יכולה להציע לי משירותי טיסה ומביטוחים ומבתי מלון או כל מיני דברים, מתוך העניין הזה ומתוך הידע הזה שיש לי אינסנטיב ושיש לי רצון לנסוע יותר ויותר. פייסבוק יכולה לזהות האם אני זוג צעיר שמצפה לילד, למשל בגילאים מסוימים. כי אנחנו יודעים שבחברות מסוימות, נניח חברה דתית או חרדית, אז ממוצע הלידה הוא בגיל מסוים, לעומת זאת באוכלוסייה חילונית ממוצע הלידה הוא בגיל אחר, אז אנחנו יכולים לצאת בנקודת הנחה לגבי גילאים מסוימים. אנחנו יכולים לטרגט נשים שהתחתנו לא מזמן, אנחנו יכולים לטרגט נשים בגיל רלוונטי שמתעניינים בדברים שקשורים למוצרי תינוקות. אז לכן יש לנו הרבה מאוד אפשרויות להגיע לקהל הפוטנציאלי הזה, כי אנחנו יודעים ופייסבוק יודעת והמפרסמים יודעים שזוגות שמצפים לילד הם זוגות שפוטנציאל שלהם להוציא כסף בכל מיני דברים, אם זה חוג הכנה ללידה, קורס הכנה ללידה, אם זה בקנייה של חפצים מסוימים, אם זה סדנאות מסוימות, הפוטנציאל להביא את האנשים למקום הזה הוא פוטנציאל די גדול. אז לכן כדאי לפנות אליהם וכדאי להציע להם את השירותים או המוצרים שלנו. בעיקרון הפרינציפ הוא כזה, שאם אנחנו מכירים את המערכת טוב ומפרסמים שיש להם קצת יצירתיות וקצת תושייה, הם יכולים בעצם לטרגט כמעט את כל מי שאנחנו רוצים בכלים שפייסבוק מאפשרת, ואם זה לא הכלים של פייסבוק מאפשרת, אז זה כלים שאחרים שגם כן אפשר להשתמש בהם, אבל הם כלים מצוינים. זהו זה חברים, עד עכשיו זה היה טיפ קטן, ואנחנו ניפגש בהמשך. יאללה ביי.